שאלתי אותו בטלפון, גם שאלה שמוצאתה מאוד מאוד חשובה לי. בשביל מה להתאמץ, להבין, ובשביל מה, כל כך לרצות להבין ולהילחם כשאנחנו אוטוטו מתים. אוטוטו אנחנו מתים. אוטוטו עוד חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, 50 שנה, כבר לא נהיה פה. ואני רוצה להוסיף שאני למשל מאוד מקנא, למשל, מאוד מקנא בדתיים. אני אומר, חבל שאני לא דתי, חבל. כי חבל, הלוואי והייתי יכול להאמין למשל בגן עדן, ממש להאמין בזה. ואז אני יודע שהחיים... אל תשכח שהם מאמינים גם בגיהנום. אתה יודע, זה לא בהכרח יותר טוב. נכון. הם שלוש פעמים ביום משקשקים אלוהים, תציל אותי, חטאתי, סלח לי. אבל לפחות, לא משנה, אבל הם באיזשהו... בוא נגיד אליך על הנצרות. מסדרון לקראת הטריקלין. לא משנה, תקח את הבודיעיס שמאמין באינלייטמנט, בהערה הנצחית של הנשמה הנצחית וכן הלאה. אתה יודע למה אתה משקר? אני? אתה יודע למה אתה משקר? כי אתה אומר, הלוואי שהייתי מצליח להאמין כמו הדתיים. רגע, תעצור, עוד לא אמרתי מה אתה משקר. אתה משקר בזה שאתה לא באמת רוצה את זה. אתה באמת רוצה להרגיש טוב. במקום להגיד, הלוואי שהייתי דתי מאמין, תגיד, הלוואי שאני אבין את המציאות ואני לא אצטרך להאמין. הלוואי שהייתי טוב בלי לשום דבר. למה אתה מקטין ראש? למה אתה אומר, הלוואי שאני אצליח להאמין כמו דתיים? תגיד, הלוואי שיהיה לי טוב בלי להיות דתי. שיהיה לי טוב מהבנה. או שיהיה לי טוב בלי סיבה. כאילו, תגיד את מה שאתה באמת רוצה. מה אתה באמת רוצה? להאמין כמו דתיים או שיהיה לך טוב? מה שאני באמת רוצה זה משמעות. ומה שאני עושה לומר... אז תגיד, אני רוצה משמעות. לא, אל תצמצם. תגיד מה אתה רוצה בדיוק. אני רוצה משמעות ואני רוצה להסביר את עצמי במובן של אותו דתי שסובב וקשה לו ומתפלל לפעילו ומחדים ולא יודע מה, אבל בסוף יש לו משמעות אמיתית. מי אמר לך? זאת אומרת, אני, מה המשמעות שלי בחיים? לקום בבוקר, ללכת לעבודה, לעבוד הכסף, לחזור הביתה, ילדים, אישה, להתמודד, בסדר, שתי תשובות. איזושהי שגרה כזאת, אבל אין בה איזושהי משמעות נצחית. תגיד לי, והמשוגע בבית משוגעים, גם הוא יש לו משמעות. הוא בטוח שהמשיח ושעכשיו תפסו אותו חייזרים, הוא צריך להילחם בהם כדי לגאול את העולם. גם הוא יש לו משמעות. נכון, לכן אמרתי לצערי אני לא דתי, אבל אני מה זה שונה ממשוגע בית משוגעים? גם הוא יש לו משמעות. זה לא שונה, לכן אני לא דתי, לכן אני לא מאמין. נדפקת. משוגע מכיוון אחר. נדפקתי, ולכן אני חי, אני מרגיש, בעיה שלי כרגע... תהיה אמיתי עם עצמך. אמיתי, אני חי חיים חסרי משמעות. נכון, יש לי ילדים שזה דבר מדהים בעיניי. הבעיה זה לא במשמעות. אבל משמעות... אתה לא באמת רוצה משמעות. למה? אתה רוצה להרגיש טוב. מה אכפת? חיים משמעות, תרגיש טוב. אתה משחק שש בשש משמעות? אתה נהנה בלי משמעות, נכון? תקשיב, זה נושא, תבין, כמו שאמרנו קודם, תתרכז, אני אקשר את זה למקודם. אמרנו, תשאל, תחקור פנימה, במקום לשאול מה זה זה, תשאל מה זה זה. Okay. אבל אתה עכשיו, לדוגמה, עדיין לא נמצא בפנימה שלא רוצה להרגיש טוב. כי אמרתי לך, לפני שאנחנו חוקרים מה זה מציאות, בוא בכלל תחווה את זה שאתה המציאות. עכשיו, אתה עדיין חווה את הנפרדות של הרצונות. אתה עדיין לא מבין שמה שאתה באמת רוצה זה להרגיש טוב. אתה לא רוצה משמעות. אתה רוצה להרגיש טוב. אם אתה אומר, אני רוצה משמעות, זאת אומרת שאתה עדיין אפילו לא מבין מה אתה רוצה בכלל. אז איך אתה רוצה להבין מה זה אני שרוצה, או מה זה המציאות, או מה זה לפני? כי אתה לא באמת רוצה משמעות. אתה רוצה להרגיש טוב. מה אכפת לך מה המשמעות? בעל שלך אין משמעות, מה אכפת לך? בעל שלך? מה זה אין לך מה המשמעות? אתה אחראי לזה, אתם ביקשו לך לתקן משהו, מה זה אין לך? אני רוצה להרגיש טוב. אבל יש פה עניין שאני לא יכול להרגיש טוב אם לא תהיה לי משמעות. איך אתה יודע? קודם כל, איך אתה יודע? דבר שני... זה מה שאני חווה. בסדר, אבל תבין משהו. אבל תבין משהו. אני חווה מחר שחי חיים, שגרתיים, משעממים, תמיד פחדתי מהשגרה הזאת של לקום בבוקר ללכת לעבודה, לחזור הביתה, לראות טלוויזיה, ללכת לישון. אני אוציא אותך מזה. ואני חי בשגרה הזאת. כי אתה טוב לך שם. אם באמת היה לך רע, היית חוקר ויוצא ממנה. או לחיים, או למוות, או לגן עדן, או לגיהנום, אבל לא היית נשאר פה. אבל רגע, אבל אני רוצה להסביר לך משהו. אני לא אומר שאתה חושב שהמציאת משמעות יגרום לך להרגיש טוב. נכון. ולכן אתה אומר, אני רוצה משמעות. נכון. אבל מה אמרנו קודם בנושא של השאלות? תשאל את השאלה האמיתית. במקום לשאול למה אני רוצה להרגיש טוב, תשאל למה אני רוצה, תשאל למה אני, מה אני, מה זה מציאות, נכון? תמקד את האנרגיה שלך בשאלה הנכונה.
עכשיו, במקום לשאול את עצמך איך אני מוצא משמעות, תשאל את עצמך איך אני מרגיש טוב. אל תזגזג לי למשמעות. למה? כי אולי תגלה דרך להרגיש טוב בלי משמעות. אתה כל זה כמו בן אדם, או נגיד לדוגמה, אומרים לו, אתה רוצה להרוויח כסף, לך תעבוד שם. אבל הוא יכול להרוויח את אותו כסף רק להכניס את היד לכיס. עכשיו, אם הוא כל הזמן שואל איך אני מגיע לשם, אז הוא לא מוגל את האפשרות שנמצאת פה. אתה את האנרגיה שלך, במקום לשאול מה המשמעות, מה המשמעות, עזור אותך המשמעות. איך אני מרגיש טוב, איך אני מרגיש טוב. מה אכפת לך מהמשמעות? מה זה לך? למה אתה מסנדל את... אני אשאל אותך שאלה אחרת. האם אתה בטוח באופן מוחלט שאך ורק משמעות יגרום לך להרגיש טוב? כי אם כן, אז תשאל את עצמך מה המשמעות. כי אם מוחלט לך שאין שום אפשרות בעולם להרגיש טוב בלי משמעות, אז אני חייב לשאול מה המשמעות. או שאני אשאל איך אני מתפטר מהרצון להרגיש טוב, דרך אגב, זה דרך. אתה יכול להגיד, אם אתה בטוח שאך ורק משמעות יגרום לך להרגיש טוב, אז אתה יכול או ללכת לכיוון של איך אני מוצא משמעות, או ללכת לאיך אני נפטר מהרצון להרגיש טוב, בסדר? לצד השני. אבל כל הזמן שעדיין לא בטוח לך ב-100% שאתה חייב משמעות כדי להרגיש טוב, אז למה אתה בכלל מתמקד במשמעות? האם משמעות, האם להרגיש טוב מוכרח בקיומה של משמעות? לא בהכרח, אוקיי? לכן, ואם, כאילו, למה אתה אומר אני רוצה משמעות? למה? על סמך מה? מאיפה בא לך הדבר הזה? רגע, האם בכלל אני צריך משמעות כדי להרגיש טוב? לא בהכרח, אני אתן לך דוגמה, מה יגרום לך להרגיש טוב? אם תצליח לרצות את כל מה שקורה כל הזמן, יהיה לך טוב תמיד, עם משמעות או בלי משמעות. הדתי, טוב לו כשהוא סובל כי יש לו משמעות, נניח, למרות שזה לא נכון בשום צורה, כן? צא מזה, זה לא נכון לגמרי. אבל שים לב, הוא סובל פחות כי יש לו משמעות. אני אומר לך משהו אחר, אם היית מצליח לרצות את המציאות תמיד בריל טיים, אם היית חווה את המציאות כביטוי של רצונך, ואם היית חווה את רצונך כביטוי של רצונך, למרות שזה לא יכול להיות, אבל אם היית חווה את רצונך, אם היית חווה את עצמך כזה כישות שמהווה את, את רצונך העצמי, אז תמיד היה לך טוב. מה זה אין לך משמעות או אין משמעות? כל מה שקורה, אני רוצה אותו באופן מוחלט. אז מה אכפת לך במשמעות בכלל? אתה מבין אותי? אני מבין, תתמקד אבל... בעיקר, העיקר זה להרגיש טוב, מה אכפת לך מהמשמעות? אבל אז תוקפת אותי השאלה השנייה, שבעצם של חיי נצח מול חיים זמנים. אני למשל חושב, אני מאמין, שאני מת, אחרי שאני אמור, יקברו אותי, יוכלו להתתלהם, ולא יהיה יותר יניב. זה עוד יותר מחזק את השאלה, שאתה צריך איך אני מרגיש עכשיו טוב ושלמות. אותו אדם דתי מאמין שהוא מאמין בחיי נצח. עכשיו, יש פה איזושהי בעדית מסוימת. אם אני אוטוטו מת... בוא נניח שאתה חי לנצח. אני אמץ כל כך. תעצור. כי זה דורש מעמד, זה דורש. יש שתי אפשרויות. או שאתה חי לנצח, או שלא, נכון? נכון. אם עכשיו אני אומר לך שאתה חי לנצח, אז השאלה שאתה צריך להתחיל לשאול את עצמך, זה איך אני גורם לעצמי להרגיש טוב לנצח. ונניח שאתה חי לנצח, עדיין זאת אותה שאלה. איך אני מרגיש טוב לנצח? אם אני חי 70 שנה, אז איך אני מרגיש טוב 70 שנה? ואם אני חושב שאם אני לא אשאל איך אני מרגיש טוב, זה יגרום לי להרגיש עוד יותר טוב, נראה אותך. אבל אתה לא מצליח. אז אדרבה, תשאל את עצמך איך אני מפסיק לרצות להרגיש טוב. עוד יותר טוב. זה לא משנה אם אתה חי לנצח, אתה חושב שדתיים בגן עדן לא שואלים את עצמך איך אני מרגיש טוב, גם שם אתה שואל את עצמך איך אתה מרגיש טוב. זה לא משנה. גם שם אתה שואל את עצמך למה אני קם, מה רציתי לשאול? רגע, שנייה, מה הבנת? אתה, תקשיב, אתה כרגע חי? כן. יש לך כרגע רצון? כן. יכול להיות שמחר תהיה קיים, יכול להיות שלא. יכול להיות שתהיה קם עוד 1,000 שנה, יכול להיות שתעלם, יכול להיות הרבה דברים. אבל כרגע אתה קיים, כרגע קיים, יש לך רצון. מה אתה רוצה? להרגיש טוב. מה אתה צריך לעשות בהיגיון? לשאול אותך, איך אני מרגיש טוב עכשיו? לא אכפת לי ממחר, מאתמול, משלשום, לפני המוות, אחרי המוות. כלום, כרגע זה מה שאני רוצה, כרגע אני מתמקד במה שאני רוצה. ואו שאני מצליח להשיג את הטוב הזה, או שאני מצליח להיפטר מהרצון להרגיש את הטוב הזה. אל תתפזר, כאילו, אתה יודע, לך לתכלית, מה התכלית? אני כרגע רוצה להרגיש טוב בשלמות. ואם תמצא את הדרך להרגיש כרגע טוב בשלמות, אז אני מבטיח לך שאם תיכל, אני צריך גם תרגיש טוב בשלמות. כי להרגיש טוב בשלמות פירושו להרגיש טוב שאינו תלוי בשום דבר. אם הוא נתלו בשום דבר, אז גם יזרקו אותך לגיהנום טוב לך. אמנת, יש לך תעודת ביטוח, גם גיהנום טוב לך. ואז אף אחד לא יאיים עליך עם גיהנום, ואם אף אחד לא יוכל לאיים עליך עם גיהנום,
אז גם אף אחד לא יוכל לשחד אותך בגן עדן. כי הגן עדן זה המקום שבו אי אפשר לאיים עליך בגיהנום. המקום שבו אי אפשר לאיים עליך זה הגן עדן. וברגע הזה, כך רגע אחד של מציאות, רגע אחד, תגיד, אני רוצה רגע אחד להרגיש טוב. רבי נחמן אמר, עדיף לחיות מעט וטוב, מאשר לחיות הרבה וסתם. פעם אחת נראה אותך חי טוב, רגע אחד שאתה חווה שלמות, פעם אחת בכל חייך, בכל הסיבוב פה. יכול להיות שלך לנצח, יכול להיות שלא מאזין לך, בוא נתמקד במה שקורה עכשיו. כי נניח שיש חיים לנצח, אז מה זה שינה? אם אני אגיד לך שאתה חי עוד 100 שנה, עוד 1,000 שנה, עוד 10,000 שנה, מה זה שינה? זה רק פונקציה כמותית של זמן, זה לא משנה. מה זה משנה? השאלה היא אותו שאלה, איך אני מרגיש טוב? מה אכפת לי אם אני חי שנה, שנתיים, 1,000 שנה, טריליון שנה? אני אגיד לך למה זה משנה, כי אותו אדם דתי שסובל סבל נאורים ממחלות קשות ולא יודע מה. בוא, סתם, היא אידאה של הדתי, כן? כן. על אותו אידאה של הדתי.